סיימנו עם פבלו רוזנברג, עכשיו בהמשך לתוכנית זמר משה פרץ. אהלן משה, מה נשמע? הכל בסדר? מצוין. אחלה. אז בהמשך לתוכנית חגיגית שלנו, של בחירת מוצר, אז המוצר שבחרת? הראשון, כבד עוף. כן. אני אוהב את זה עם בצל, וגם זה נראה טוב מה שהכנת כאן. טוב. פטריות למיניהן. אז אני לקחתי את הכבד עוף קצת, בדרך כלל עושים אותו עם בצל. נעשה אותו קצת אחרת. יש לנו שמן ארגן, יש פסטה פפרדלה, רוקט. אז אנחנו נתחיל. פסטה בעיקרון, לא נסבך את הצופים בבית, לפי הוראות יצרן, רשום מאחורי הפסטה איך לעשות, איך לבשל. מחבת מחממים. קצת שמן, לא יותר מדי. ואת הכבדים, ניקינו אותם מכל הגידים, מכל הנימים. אני חותך לחתיכות קטנות. אני רואה שהשתמשת בשמן הזה. השתמשתי בספרי של שמן כדי שלא יהיה לנו הצפה של שמן. זה גם משהו ככה בריאותי, קצת פחות. בדיוק. אני קצת סולט הכבד. עכשיו, בגלל שיש לי שמן בספרי ושימנתי את כל המחבת, ככה הכבד גם לא נדבק. אוקיי? אני לא מקמח את הכבד, השתמשתי במחבת טפלון, אין צורך בקמח. קצת מלח, פלפל, פצע קלה. אני לא רוצה אותו עשוי לגמרי, כי אני אחר כך ממשיך לבשל אותו עם הפסטה. אוקיי? אז סגרתי אותו מכל הכיוונים, גם שלא יחרך לי מדי. אוקיי? ואני מניח אותו בצד. בינתיים יש לי כאן סיר עוף כהה. הצבע שלו זה כל הנוזלים של כל העצמות עם ירקות והכל. הצבע שלו כהה כי השתמשתי קצת ברסק עגבניות אדום. הוא השכים את העצמות, הוא נהיה כהה, זה מתאים לי למנה. ואני נותן לו להצטמצם ל-50% מהכמות, גם טעמים וגם צבע. איך אתה עם בישול? אני אוהב לאכול את זה, אחרי זה מוזר לי כל התהליך הזה. לוקח, שורף את המעטפת, אני לא יודע מה נותן צבע, מה לא, אני יודע שזה טעים. אתה רוצה את המוצר המוגמר. כן, שאני בבית עכשיו, אני גר לבד במרכז, אני שואל את אמא שלי איך להכין, אז היא אומרת לי, תעשה סיבוב שמן, תעשה סיבוב מלח, אין לה כמות זה. אמא מרסל. נכון. אבל את המאכל הזה מכינה מאוד מאוד טעים. עכשיו אני אנסה אחריך להכין את זה. זה משהו אחר, אני בטוח שזה לא כמו של אמא שלך, שהבנתי מבירור קצר שאומרים בדבריה מרסל פרץ. כן. יש לה אוכל מאוד מאוד טעים, אבל לפי הריח כאן זה לא פחות טוב לדעתי. אוקיי, אז אנחנו ניתן לזה. הפסטה כבר גם כן מוכנה. אני אעביר אותה בזהירות. בינתיים יש שם קצת רוקט, אם תוכל לקצוץ לי אותו. מה שעושה לך טוב, זה בסדר. מה זה, כמות כזאת? כן, מעולה. טוב, בוא ננסה. ממש נהיה תראה, אתה יודע? טבח טוב. מעבר להיותך זמר טוב. יש לי את זה, אתה? כן. תשמע, האוכל טוב הולך עם מוזיקה. נכון. וגם יצא לך דיסק חדש. נכון, יצא לי דיסק חדש, דיסק שלישי שנקרא אלייך. זה בסדר ככה? מעולה, מעולה. אני מוסיף את זה כבר פנימה. בוא, תוסיף לי את זה פנימה. אוקיי. אז איך זה לגור באזור המרכז? בסדר, אני לא מתנתק מהמשפחה. שומר על עצמי והם עליי, שומר על קשר, ומתייחס לדברים האמיתיים, באמת, שקורים בחיים שלנו מעבר למוזיקה. אתה לא שוכח מאיפה. ומעבר לפיתויים, בדיוק. תחתוך לי עוד איזה הרמון אחד. הוספתי את הכבד עוף. אני אוסיף קצת רוטב יין אדום. כדי שייתן גם צבע וגם טיפה מתקתקות. טיפה חומץ בלסמי. אתה אוהב חומץ בלסמי? אני אוהב הכל. אתה יודע מה אתה עושה. אני מקווה. ויש לי כאן שמן ארגן, שמן מרוקאי, שמן מאגוזים, שמן יקר. אפשר גם להשתמש בשמן אגוזים רגיל או בשמן זית, זה בסדר.
לא חייב את כל הדברים האלה. אני מוסיף ממש מעט להכל, נותן לזה עוד טיפה להצטמצם. אתה רוצה לנסות איזה הקפצה אחת? לא אכפת לי. בבקשה. אז אני אראה לך ככה איך עושים את זה. תוריד רגע. אתה לוקח את המחבת קדימה ואחורה בהינף אחד. הופ. הייתה? אוקיי. אם יהיה כמות פחות מסור. זה בסדר, לשיר אתה לא... יפה. לשיר אתה לא יכול ללמד אותי כי אני בטוח לא אצליח. צריכתי פעמיים, אני אנסה משהו אחר. לך, אם זה לחייך, לחיי הדיסק החדש שלך, לחיי המקום היפה הזה. בדיוק, באתי להגיד לך. ולחיי דברים משמחים. מה יכול להיות? חיי אוכל. אני אעשה איזו טעימה קטנה. אתה יודע, צריך גם לטעום. לגבי הטעימות, רוצה להגיד לך שאימא שלי לא תמיד אף פעם את האוכל בעת ההכנה. אני מכיר כאלה, רק בסוף? וזה תמיד יוצא טוב. כן. כל הסיבובים בסוף יוצא מדויק. מדהים. טוב, אז זו הצלחת. זו צלחת מוזרה לפעמים, אתה יודע. אבל נסדר את המנה. תבחר לך פה מכאן איזשהו גבעול יפה של טימין, איזשהו פרח ככה שנשים למעלה. אפשר לשלב פה? אפשר לשלב מה שאתה רוצה. תביא לי סרט שאני אקח את זה אחרי זה. המנה הזו מתאימה יותר למנה ראשונה, זאת אומרת, לכן גם לקחתי צלחת שהיא לא כל כך גדולה, אבל אפשר גם כמנה עיקרית. יש פה פסטה, יש פה כבד עוף, זה בהחלט גם פחמימה, גם סוג של עוף. שלא ייפגע לי איזה גבעול אחד. זה בסדר. שים את זה פה ככה. יפה. בצורה הזו. נחתוך ככה ארמון אחד קצוץ. נפזר טיפה למעלה. ממש טוב. זו המנה שלנו, כבדי עוף, פסטה פפרדלה, יין אדום, בלסמי, שמן ארגן ומשה פרץ אחד. תאבון.